על חנה ואבנר. הם עוזבים את רחוב סומסום ביחד, אומרים שהם עוברים דירה, נפרדים, וגבי אברני בא. אז השאלה הראשונה שלי זה, מה קרה מאחורי הקלעים? למה הם עזבו במציאות, הכוונה לא בתוכנית? ודבר שני, האם הבאתם את גבי אמרני על תקן התימני, כי רציתם נציגות תימנית, או שזה לא קשור? דרך אגב, הייתה כבר נציגות תימנית. הייתה יונה אתרי. יונה, הייתה יונה. אין לה חטא ועין ליונה, הוא ממש... זהו, אין לה חטא ועין, זהו. הוא תימני אסלי. כן, כן, תראה, אי אפשר להתכחש לזה שאומרים, אוקיי, גיל כזה, אישה מזרחי, כן, אין מה לעשות. אבל היה לנו... אבל דרך אגב, זה לגיטימי, כי כמו שסיפרתי שנסענו בכל הארץ, ורצינו ייצוג של כל צורת חיים במדינה, אז אותו דבר גם השתדלנו שברחוב יהיה איזשהו ייצוג למגוון. עכשיו, למה חנה עזבה? חנה הייתה חולה, נכון, דובי? היא הייתה חולה, היא חלתה. ואנחנו כבר החלטנו שאנחנו רוצים להחליף את אבנר, אז אני חושבת שזה היה פשוט, תפסו טרמפ על זה. רותי תפסה טרמפ לפטר אותו. לא? היה בקאסט גם אלברט אילוז שדיבר במבטא צרפתי כדי שיהיה לנו גם כן מגוון. נכון. בדיוק, נכון, אלברט. והיה גם הבחור הזה שלימד את הילדים מרחבה. חיים ג'רוב. אז אני כבר לא, אני לא הייתי שם. אגב, דבי, מגבי ודבי, אז גם איתה לנו זום בנפרד על התוכניות ללימוד האנגלית, יש פרק שמשתתפת ברחוב סומסום והיא כאילו דוברת אנגלית והיא לא יודעת, היא מדברת עם משהו אופניק באנגלית, כאילו במבצע כזה זה היה חמוד, אז כן, הייצוגים האלה שרציתם.